רשות ההגירה החלה למסור הודעות גירוש של המסתננים. ראשוני המקבלים הם המסתננים שהגיעו היום למשרדי ההגירה לחדש את אשרת השהייה שלהם. בשלב הזה מוצע להם לעזוב את ישראל מרצון למדינה שלישית לפני שיגורשו בכוח. ראש הממשלה מאשים היום שהמיליארדר היהודי-הונגרי ג'ורג' סורוס, מי שעומד מאחורי הקרן החדשה, הוא שמממן את הקמפיין נגד הגירוש, ובינתיים גם האיראנים מצטרפים. שימו לב, זו הכותרת באתר איראני בעברית, שיתוף של כתבה מאתר ישראלי, הכותרת גירוש המסתננים מנוגד למשפט הבינלאומי, האיראנים חסידי המשפט הבינלאומי. מה אתם יודעים? אין גבול לציניות. שפי פז, שלום לך. שלום אמן. מדהים, נכון הדבר הזה? זה רק מראה לך מלצד ה... תומכים בגירוש, מלצד המתנגדים לגירוש. כן, אגב, נגיד תודה לעיתונאי המקור ראשון, אריאל שנבל, שאלה את זה נכון. לעמוד הפייסבוק שלו. שפי, אז אפשר לומר שמבצע הגירוש בעצם התחיל היום בפועל, זה מתחיל, נכון? זה מתחיל, זה מתחיל. זה מתחיל, זה לא יאמן. אנחנו עוד ככה מתקשים להאמין, אבל זה מתחיל. ההבטחות קוימו. ההבטחות קוימו, מתחילים לגרש, באים היום אותם מסתננים שמבקשים לחדש את אשרת השהייה שלהם, ובעצם מקבלים את אותם צווים, אבל אנחנו רואים גם את הפעילים של אותם ארגונים נמצאים שם היום. הם שם, כן. הם שם, והם מלמדים אותם, והם כבר מגישים ערעורים. תשמע, זה לא יהיה סיפור פשוט, כי אתה בסופך ראית, איזה כוח עומד מולנו. אנחנו בעצם נלחמים מול כל הכוח של הקרן, הם גם מודיעים כל יום שהם הולכים להשקיע עוד ועוד ועוד, הם גאים, הם מיקי גיצין, מנכ"ל הקרן, הוא מאוד גאה בזה שהוא תומך בהם. אגב, הם כותבים היום באתר שלהם שהם לקראת גיוס חירום, או כבר מצויים באתר בגיוס חירום. גם מה שקרה זה בגלל שהם מציעים כסף לארגונים, אז כל יום נולד עוד ארגון, ועוד ארגון, ועוד ארגון, ומתחרים ביניהם מי עשה יותר. בינתיים, תראה, בינתיים שאתם מכתבים את העצומות, הכנסים, את ההפגנות וכדומה, זה פחות מטריד אותנו. הם מטרידות אותנו יותר העתירות, מטריד אותנו הלחץ הבינלאומי. השבוע תהיה עוד הפגנה מול שגרירות רואנדה, הם מנסים להחליש את רואנדה, הם מנסים לפעול דרך האום. עכשיו, הם עובדים חזק מאוד, ואנחנו יודעים מאיפה באים הכספים ומה הם רוצים. זה ברור לגמרי. טוב, אז אני רוצה כחלק מהקמפיין הזה, או המאבק שלכם בתוך הקמפיין הזה, להראות מה התרחש אתמול בבית הסופר בתל אביב. אני קוראת לזה כמשל. הנה, כמשל, בואו נראה. כן. לא רוצה לסת, לא רוצה לסת. אל תפחד אותי עם המעצרים שלכם. אנחנו עצורים גם ככה, לא רוצה. שפי, אז נסביר, מדובר בכינוס של אנשי רוח, סופרים, נגד הגירוש. כמשל, כי זה אחרי דוגמה. כן, הסופרים העבריים, שים לב, נגד הגירוש הוא בעד דרום תל אביב. כמובן שהם כתבו בעד דרום תל אביב, הגענו. בסדר, בציני. אמרת אתם בעדי, אז תנו לי לדבר, להשמיע את הקול שלי שם. הגענו, ישבנו בעולם בשקט, זאת אומרת, איך שהגענו, שמענו את הלחשושים, זיהו אותנו, כבר היינו שמזמינים משטרה, והתעלמנו. חיכינו, באמת. ואז עולה משורר אחרי משורר, עם הבעת פנים נורא מיוסרת, ומתחיל להקריא שירי שואה. טוב, חמורי סבר כולם, אה? זה נורא. הם יקריאו שירי שואה. כן, שירי שואה. הם יקריאו שירי שואה, הם יקריאו שירים על ילדים שמובלים למקלחות, ואנחנו יודעים על מה מדברים. הכל בהשוואה לגירוש. הכל בהשוואה לגירוש. התביעה בים, אתה יודע, כל הדברים האלה נורא עצובים ומאוד חמורי סבר. ואנחנו התאפקנו, גמרנו, נתנו להם לגמור עם שירי השואה, כי לא היה נעים להתפרץ באמצע שירי השואה. ושאלנו, התפרצנו ושאלנו מה עם דרום תל אביב. ואגב, כל מה שהם צריכים לעשות, זה להגיד, ניתן לכם את זכות הדיבור. הם לא נתנו, במקום זה הגיעו כל השוטרים וראית, גררו אותנו בלב. מוקפים אנשי רוח. בואי נעזוב לרגע את דרום תל אביב, שפי. אני רוצה לרגע לדבר על השקרים שיש בתוך הקמפיין הזה, כי הזכרת קודם את הילדים וההשוואה הזו, וילדים מהשואה וכן הלאה. יש הרבה מאוד אנשים בציבור שלא יודעים שאין גירוש של ילדים. לא יהיה גירוש של ילדים. אנשים שמכירים אותי לא יודעים. זאת אומרת, אנשים לא יודעים. במחאה הזאת הם מצליחים. הם יצרו קמפיין שקרי מההתחלה עד הסוף, פמפמו אותו מאוד מאוד חזק, ואנשים בטוחים
שמחרתיים הם יראו ילדים אזוקים ברחובות העיר. אנשים, ילדים יחטפו מהגנים. משפחות של מסתננים וילדים לא מגורשים. כלומר, אנחנו מדברים רק על גברים בגיל העבודה, גברים שהם... נשים לא מגורשות, ילדים לא מגורשים, אבות מפרנסים לא מגורשים. אתם קולטים על מה אני מדברת? זה בערך מחצית מהאוכלוסייה. לנו יש בעיה עם זה, אישית. אבל כרגע זה מה שהממשלה החליטה, אנחנו אומרים, בסדר, בוא נתחיל, בוא נעשה משהו. עדיף לנו שיצאו, יתחילו להוציא את הרווקים. אבל ילדים לא מגורשים, נשים לא מגורשות. הם מעלים בקמפיינים נערות, הם מעלים בקמפיינים ילדים, הם מעלים בקמפיינים אבות מפרנסים, הם מעלים בקמפיינים את כל השלא מגורשים. וגם, בואו נמשיך בשקרים. בואו נמשיך בשקרים. אבל לדעת, השקרים האלה מחלחלים, כי אני שמעתי בסוף השבוע, קצין בכיר מדבר, אומר, איך אנחנו עושים את זה לילדים? סליחה על המילה, אבל רבק, כאילו, קצין בכיר, לא בקיא, כאילו, בפרטים הכל כך בסיסיים האלה. לא, כי אתה מולנו, תראה, אנשים צוחקים תקשורת. ורוב התקשורת היום לא נותנת לנו פתחון פה. רוב התקשורת היום מפמפמת, אבל באכזריות, את הקמפיין הזה. אני כמעט לא מגיעה לתקשורת. וגם אם כן, זה כאילו שתי דקות אני מול 20 דקות של אחרים. לא מקשיבים לנו. ממשיכים את הקמפיין השקרי המטורף הזה, שלדעתי בסופו של דבר לא פועל טוב אותם. אבל כלאט לאט אנשים יבינו, אנשים גם ימאס להם. אני מקווה שימאס להם מהשקרים האלה. טוב, בכל מקרה, דרושה כאן נחישות של הממשלה בביצוע הדבר הזה. כן, אבל היום ראש הממשלה הצעיר הצהרה מאוד נחושה, ואני חושבת שהגיע הזמן, תראה, לגרש אותם, איך אמרו פעם, בנחישות וברגישות. שפי פז, תודה רבה. תודה רבה, אמיר.